ערב טוב לכם ושוב איתכם, אנחנו שלכם וכל הסירים במטבח שלנו, והפעם בלי עצבים ניגש למתכוננו. לחוט מטבוחין ולמקלין ולחריימין מעל כוארד אלמרנה ולפלפל חרד אלמוד. שזה לדוברי גרמנית מגוון של דגים מבוסלות או מטוגנות, או חריימי שזה דג חמקמקה וכדורי דגים טחונות בפלפל חריף מסוג הר געש. החומרים: שמן, מסי בזף, לא הרבה, אחד חבית, מספיק עד 50 ליטרים, אחד שק שום תומה חלוף, מקולף חולו עד 10 קילוגרם, ארגז רסק עגבניות, סנדוחה, פסטה טומטס, בזפת לחם, הרבה לימונים, בזפת לפסל, הרבה פטרוזיליה, ובזפת לפלפלה חרה, לחדרה, לחמרה, לכחלה ולסודניה המקוחה. הרבה פלפל חריפה מכל הצבעים והסוגים ופפריקה חריפה לפי מידת העצבים שלך באותו רגע. אבל לא יותר מדי פחות. אופן ההכנה: קחו דגים מסוג חריימה, לא הרבה, 5, 6, 20, אבל לא קפואים, חיים. הדג בעצמו כמה שיותר חי, ככה הוא יותר טרי. לשטוף אותם היטב טוב, לוב עם שמפו, שכל הקשקשים שלהם ירדו, מניחים אותם על הסייס, אפשר לטפטף עליהם קצת מים שיתרעננו וישארו עייסים. כשהם מתחילים להתגרדע עם הזנבנב שלהם, סחף ולשחול בצמאון לעבר הברזייה של הכיורית, רק אז אתה יודע שהדג טריה פרש. בינתיים מתגנים בעורמה על אש בחום רבה מאוד, מקסימום מעלות אש, סיר גדולה עם השמן וכל המצרכים, לא להרבה זמן, 6-7 שעות, עד שלדגים מתחיל להיות חם בחוץ, ואז הם במו עצמם מרצונם החופשית קופצים לסיר בקפיצת בנזין, להשתכסך בשמן רותחים. הם לא מתים מהשמן הרותחת, הם מתים מהחריף של הפלפלת. חשוב מאוד, זה טרז אימפורטנט, שהפלפלים יהיו חריפים ככה, שרק נוגעים בהם, יש חבייה ביד ושלפוחיות בלשונה, שאפשר לשדוד איתם סניף בונג, שכשאתה עובר איתם בביטחון של האימיגריישן במכס זה מצפצף, רק אז אתה יודע שהפלפלה מספיק חריפה. ככל שהדג חריימי יותר חריפה, ככה הוא פחות מסריח מדג. כמו שאמר המשורר ז'ול ורן, עליו הסנורקל, הדג לא מסריח מהראש, הוא מסריח מהפה, ולכן דגים הם היפראקטיביים במים, שהם כל הזמן בורחים אחד מהריחה של השנייה. תאכלו בתיאבון, תכינו הרבה מים להרגיע את הלשונה, ואם קרה ובמקרה נתקע לכם עצם של דג בגרונה, זכרו, כל מה שעליכם לעשות זה חלחום, וזה נפלק החוצה. זהו לערב, טוב תנו, www, תסתנו, CYLA, וואי, כמובן.